שלום לכולם, תודה שהצטרפתם לוובינר שלנו על הודו. התכנסנו אליו משתי סיבות עיקריות. אחד, זה הפוטנציאל של מדינת הענק הזו שצומחת בקצב הגבוה בעולם, ושם מתפתח בשנים האחרונות אחד האבים המובילים בחדשנות. והסיבה השנייה, כי אנחנו חושבים שיש לנו מה להציע, כדי לסייע לכם גם למצוא וגם לממש הזדמנויות עסקיות בשוק העצום הזה של הודו. אני מציין שהוובינר מוקלט, והוא יעלה לערוץ היוטיוב של רשות החדשנות, כך שמי שפספס משהו כמובן יוכל לצפות בזה באופליין מאוחר יותר. האג'נדה שלנו היום מכילה חמישה אייטמים. ראשית, דברי פתיחה של מנכ"ל הרשות, מר דרור בין, מצטרף אלינו מהודו לשיחה בסגנון פייר צ'אט מנכ"ל סקויה קפיטל אינדיה, מר רג'אן אננדן. נציג את קרן ישראל הודו במתכונתה החדשה, כפי שגיבשנו החל משנת 2023. נשתף אתכם בטיפים להגשה טובה של בקשות מימון לרשות, ונסיים עם שאלות ותשובות. את השאלות אפשר לשלוח במהלך כל הוובינר באמצעות הצ'אט. אנחנו נענה על כולם במרוכז במסגרת האייטם של שאלות ותשובות. אז יש לנו אתגר משותף להספיק את כל זה בשעה, אז בואו נתחיל. אז למי שלא מכיר, לדרור, מנכ"ל הרשות, יש היכרות עמוקה עם האקוסיסטם הישראלי כמעט מכל זווית. כמנהל בהייטק, כמשקיע בקרן הון סיכון, כיועץ אסטרטגי, כמנכ"ל חברת הייטק, וכיום כמי שמוביל את פעילות הרשות במסגרת השירות הציבורי. לא רק זאת, לדרור היכרות רחבה ומעשית עם השוק ההודי ועם הפוטנציאל ההולך וגדל בתת היבשת. אני מזמין לדרור לשאת דברים, בבקשה. תודה רבה אבי ושלום לכולם. אני מאוד שמח לראות השתתפות כזאת יפה בוובינר של קרן הודו, יותר נכון צריך לקרוא לה קרן הודו ישראל. הקרן הזו היא קרן חדשה יחסית, ואני חושב שהיא מבטאת את העניין הרב שיש לאקוסיסטם הישראלי בהייטק להתחבר למה שקורה בהודו, גם כשוק ענק וגם כהאב בפני עצמו לחדשנות טכנולוגית. הקרן הזאת חדשה יחסית, היא הוכרזה, אם אתם זוכרים, כשראש הממשלה ההודי מודי ביקר בישראל בשנת 2017, מי שזוכר כשראש הממשלה נתניהו והוא שכשכו את רגליהם במימי הים התיכון, אז הוחלט להקים את הקרן הזאת כדי לעודד שיתוף פעולה בין האקוסיסטמים של החדשנות בשתי המדינות. והקרן הוקמה ב-2018 ופועלת מאז, השקיעה כבר ב-25 פרויקטים, מעל 30 מיליון דולר, כלומר פרויקטים משמעותיים על בסיס מצוינות, שהושקע בהם סכום כסף לא מבוטל, אבל להרגשתנו זה רק נגיעה בקצה הקרחון. אני יכול להגיד לכם מניסיוני האישי, הודו זה שוק מדהים, אני חושב שיש פיט מצוין בין חדשנות טכנולוגית שמגיעה מישראל לבין שוק הענק של הודו. אני ב-25 שנים האחרונות ביקרתי בהודו לפחות פעם בשנה. אני יכול להגיד לכם מניסיוני האישי שכל שנה שנחתתי בהודו התפעלתי מקצב ההתפתחות של המדינה הענקית הזאת. מדובר רבות על סין כמעצמה במאה ה-21, אני חושב שהודו סובלת מבעיות של מיצוב והיא הולכת להיות המעצמה של המאה ה-21. שוק ענק שצמא לטכנולוגיה, צמא להתפתחות כלכלית, והוא לדעתי מעולה לחברות עם טכנולוגיה ישראלית. זה הצד הטוב. הצד הפחות טוב בהודו, צריך לדעת איך להתקדם לעשיית עסקים בהודו, זה תהליך שונה מאשר בתרבות המערבית הישראלית, הוא יכול לקחת הרבה זמן, הוא מאוד תובעני, אבל כשמצליחים לזכות בגביע, זה מקפיץ את החברה בהרבה רמות קדימה, כי הביקוש הוא אדיר. אותו מוצר, שאתה משקיע מאמץ ולמכור אותו במדינה מערבית, אתה יכול למכור 10x בהודו לפחות.
אז אני ממש מעודד אתכם לחפש את השיתופי פעולה האלה בהודו ולמצוא את הפריצות דרך העסקיות, כי זה יכול לשים את החברה שלכם במקום אחר לגמרי. בשנים האחרונות הרשות פה בישראל, בכספים שאנחנו משקיעים בהייטק הישראלי, שמה דגש על אזורים שאנחנו מעריכים שהם יהיו גלי החדשנות הבאים, שהם לאו דווקא במקומות שהיום השוק הפרטי משקיע בהם הרבה בהייטק הישראלי. השוק הפרטי בשנים האחרונות משקיע המון באפליקציות לעסקיות ופינטק וסייבר, גלי החדשנות הבאים נמצאים במקומות אחרים, אזור המזון והחקלאות והמים והבריאות, ומכל הדברים האלה הודו צריכה המון, המון פתרונות טכנולוגיים, ולכן גם את קרן הודו, את I4F, אנחנו ממקדים במקומות האלה, לראות איך אנחנו קושרים בין חברה ישראלית לחברה הודית, כדי לפתח ביחד ולהטמיע טכנולוגיות באזורים האלה. אני בטוח שהפוטנציאל להגשות, להרבה הגשות והגשות איכותיות בכל קורא הזה הוא רב. אני בטוח שתהיה תחרות מאוד גדולה לכסף, ואני בטוח שאנחנו בסוף נבחר פרויקטים מצוינים שיביאו אימפקט אמיתי וישנו מציאות גם לחברות שהן חלק מהפרויקט וגם לשוק שבו הם יוטמעו. אז אני רוצה לאחל לכולם בהצלחה, והצוות שלנו של הרשות עומד לרשותכם באופן כללי ובאופן ספציפי לכל קורא הזה ככל שידרש. תודה ובהצלחה. תודה רבה דרור. We are now switching to English to welcome our guest speaker from India, Mr. Rajan Anandan, Managing Director at Sequoia Capital India, India's largest VC firm. At Sequoia, Rajan is responsible for scaling the fund's flagship search program focused on early stage startup in India and Southeast Asia. Before joining Sequoia in 2019, Rajan served as the head of Google India and Southeast Asia for 8 years. During that time, he built a multi-billion dollars business, playing a pivotal role in expanding the internet ecosystem and increasing consumer adaptation of Google's products in the region. He is a prolific angel investor and has backed over 80 startups so far. Rajan has also led Microsoft and Dell in India and was earlier a partner at McKinsey. Thank you so much, Rajan, for joining today to give us your insights on India's tech ecosystem. Thank you. Thank you for having me. Hi, everyone. Great to be here. Thank you, Rajan. We formatted this session as a fire set, so we'll have a couple of questions for you. So let's start. Today, India is home to the third largest startup ecosystem, right behind the US and China, with over 40,000 active startups, over 100 unicorns, and $130 billion funding raised between 2014 and 2022. I'm sure many of the Israelis in the audience today will be very surprised to hear those outstanding figures. Is India on its way to become the next Silicon Valley of the world? Yeah, I think it's a great question. Look, I mean, I think the Silicon Valley of the world will always be Silicon Valley. But I think India will continue to, become more and more innovative. And I think it's driven by a few things, right? One, our markets are getting larger. We have a domestic market. We have 1.4 billion people, an economy, which is $3.5 trillion now. It's the fifth largest economy in the world. By end of the decade, we'll get to about $5.5 trillion GDP, which would make us the third largest economy. So we should get to be larger than Japan on a GDP basis, okay? Not on GDP per capita. By 2030 or so, and that creates large amounts of opportunities across many, many different spaces, from consumer brands to healthcare to education to financial services. I mean, you name it, right? So there's just large number of innovation now happening across many, many sectors because the economy is growing. We have a large population. We also have a highly connected population. So, when I joined Google in 2011, we had 10 million connected smartphones, so slightly bigger than the population of Israel. Today, we have 700 million
monthly active users on the internet. And by 2025, we will get to 1 billion users on the internet, right? And these are all on high-speed networks. They consume close to 20 gigabytes of user per month of data. So that's one part of the story. The other part of the story is similar to where Israel has obviously built a very, very powerful startup ecosystem, which is on building from India for the world, right? So most Israeli startups, I think, built from Israel, focused on the world. That started in India with IT services, which is now an industry that generates $200 billion of revenue for us. But what we've started seeing from starting about 10 years ago is software products. And today we have, you know, several thousand software as a service companies. They are, you know, everything from modern data stack, cybersecurity, infra companies. Now we're seeing a lot of AI companies, right? These are all companies from India that are building for the world. And then we're also seeing other non-software companies, startups from India that are building brands, that are doing manufacturing, et cetera. So short story is, look, I think our ecosystem will evolve, will continue to evolve. I mean, we think it's still day zero. We had our first unicorn exactly 11 years ago. Today, we have about 110 unicorns. I think we'll exit the decade probably at 250 to 300 unicorns. 250 is sort of roughly where China is. So I think we're 7-8 years away from where China is in terms of unicorns. And then, you know, and it'll just continue to go from there. So I would say it's still day zero in India. Probably, but very impressive. Okay. Prior to joining Sequoia, you have led Google's business in India and Southeast Asia. So you have been taking an active part in India's rise as the tech superpower in the last decade. What, according to you, have been the key ingredients to the exceptional growth of Indian startup ecosystem in the recent years? So, I mean, look, it's basically the things that I talked about, right? I think, firstly, we have a lot of engineers, right? We now have about 8 million engineers in India, right? So when you have that many engineers, they tend to build interesting things. You all know this. You have world-class engineers in Israel. And that is that engineering sort of population, if you will, or engineering class, if you will, really came out of the IT services industry, which is, you know, we are building service, you know, IT services for global companies. So the largest IT services company in the world today is a company called TCS, close to $170, $180 billion market cap, bigger than Accenture, bigger than IBM on a market cap basis. So that industry itself actually employs about 4 million engineers. So that then drove to explosive growth in engineering education. Of course, when you have a country of 101.4 billion people, you have a lot of people going through schools. They all started studying, you know, engineering, not just computer science, but, you know, all kinds of engineering. So that's one. I think the second, as I mentioned, was the digital India has really kind of come up scale today. I mean, if you go back 2010, you know, we had less than, you know, we had like visibly no smartphone users. Today we have 700 million on our way to 1 billion. We had no payments infrastructure, digital payments infrastructure 7-8 years ago. Today, India has the most advanced digital payments infrastructure in the world. Logistics was, you know, underdeveloped. Today, you can deliver to any part of India within 2 days, you know, any pin code, and we have 630,000 villages, right? It's a pretty expansive geographic footprint. So I would say it's a combination of talent, you know, sort of the market sort of evolving. And then finally, capital, right? Of course, you all have had a very healthy venture capital ecosystem for a long time. But if you go back to 10 years ago, we had less than $1 billion being invested in India per year. This year, you know, with the funding winter and so on and so forth, we'll probably have between $10 and $15 billion invested in India. So all of this has come together to create sort of a very vibrant startup ecosystem. But as I said, look, it's still very, very early days. You know, we think that, you know, the best is yet to come in India. Thank you, Rajan. Early and promising. What, according to you, are the strengths and weaknesses of India's tech ecosystem compared to other global hubs? How do you think the Israeli and the Indian tech ecosystems can complement each other? In which sectors do you see the greatest potential for collaboration with Israel? Yeah, I think, look, we are very advanced when it comes to digital consumer internet, you know, e-commerce, things like that, because we are a very large market now, right? And then on software, I'd say we're emerging. I think you guys are way ahead on things like cybersecurity and so on. So I would say probably, you know, deep tech type sectors, right? So anything that is very deeply technical. So think about defense, drones,
you know, cybersecurity, it's not deep tech, but cybersecurity, these sorts of sectors, you know, India is lagging. And given the geopolitics, in fact, on Sunday, I was with one of your colleagues who works for the embassy here. He's, you know, from one of the innovation, I guess, from the defense, you know, innovation, you know, units. And you know, he was saying there's a lot of demand from India. I mean, we spend about $80 billion a year, you know, like on defense. You guys obviously spend a lot also. So I think that is that whole space is very interesting. Then if you look at, you know, areas where Israel is way ahead, you know, agriculture, right? We have 400 million, we have 135 million farming households. 500 million Indians depend on farming in India. And I think we have these small holder farms in many ways. Israel is the, you know, true green revolution for the rest of the world came from Israel, because you guys figured out how to become very productive with very small plots, land plots, right? So agriculture would be, I mean, I would say any space where you have advanced technology, you know, India can become an interesting place for those technologies, because, you know, it's just it's an economy that is, you know, meaningful today, but is going to get quite large over the next 10, 20 years. Okay. Venture capital funding of startups has plunged by more than 50% globally in the past 12 months. Israel has not been spared. How does the 2023 look for India? Yeah, I think it'll be, I mean, not just India, I think globally it'll be roughly the same. Right. So I think what you've seen is, look, the world is awash with capital. Right. If you look at the amount of dry powder with venture capital firms, India today, just look at, you know, funds that have raised for India. Right. We now have over $9 billion assets under management. We have $2.5 billion of dry powder that's not invested that we raised last year. If you look at all the sort of uninvested dollars that have been raised by India dedicated funds, we have more capital in India today than we've ever had. Okay. It's just not being invested at the pace that it was invested in, primarily because, and, you know, growth stage, much like around the world, if you look at around the world, I'm sure the same is true in Israel. The seed market is very active. Series A market is pretty active. It's the growth stage investments that have come down. But I think they've come down because, you know, essentially valuations were rather high. The best companies raised a lot of capital at valuations that were possibly 2 or 3 years ahead. And those companies need to grow into it. And then there were a large number of companies. And I think in the big ecosystems, you know, you all fortunately have been building largely B2B companies. You know, it's kind of hard to lose money in a B2B company, you know, whereas in a consumer company, you can actually, you can drive growth, you know, without being profitable. I think those businesses have to get very profitable. So our view is, look, this year, this is the new normal. You know, I mean, you know, I think what happened in 2021 was the exception. I think a lot of founders, yeah, entrepreneurs especially, believe that 2021 was not normal. That 2021, I mean, I keep saying this, you know, to our founders and our ecosystem, 2021 ain't coming back this decade, right? This is the new normal, and it's going to continue, yes, like, meaning there's a lot of capital. You just have to have a very, very good business and a reasonable valuation to raise. So we think 2023 is going to look a lot like 2024 is going to look like 2023. 2025 might get just a little bit easier, but we are not going back to 2021. That's for sure. Yeah. I mean, globally, I'm not talking about India. I don't know about Israel, but, you know, India, China, US, nobody's going back to 2021. Unfortunately, you're probably right. What are some of the most exciting investments Sequoia has made in India in the last few months? Yeah, so we've started seeing the emergence of a deep tech ecosystem, right? We've been very consumer digital and consumer and software centric, right? Modern data stack, infra, cybersecurity, things like that. But what we've started seeing really over the last year or so is the emergence of deep tech. So if you look at our investments as our firm in India, five out of the 10 investments we've made this year, which is, you know, we are now 5 months into the year, have been sort of two in semiconductor. We just announced them, which are first two semiconductor investments we've ever made in India. Our China team is going to be quite active in semiconductors, but not us. One of them is a lithium-ion battery recycling company. They've come up with a whole new process of doing lithium-ion battery recycling. We've got a bunch of investments that are not announced. One is in space tech, one is in advanced manufacturing. We have another one in the whole sort of a hydrogen space. So some of these companies I can't really talk about, they're not announced yet. But I would say these are all very, very interesting companies for us.
because historically our ecosystem hasn't seen a lot of hardware centric startups. So I think we are beginning to see that. Like one of our most interesting companies is a biosciences company, right? So they've launched a set of biopesticides and bio herbicides and things like that for the fertilizers rather for the Indian market. So we're seeing a lot of these, what I call deep tech or even hard tech companies, right? So many of them will manufacture products and things like that. And all of this stuff is relatively new for us. I know you all have been doing this for a long time, so. Okay, to conclude, Rajan, what advice would you give Israeli tech companies looking to enter the Indian market? At which stage in the tech development do you think the collaboration should start to be successful? Yeah, I mean, I think, you clearly want to have a product that's, that works, right? Like India is not a market to come to when you're trying to figure out, like, how to get to product market fit. It's just large and like, and like, for instance, the US, right, they have much more sophisticated, if you're selling to businesses, right, which I think most companies in Israel are, if you're selling to businesses, I mean, the US buyers are obviously much more sophisticated. They pay you a lot more than they can pay you here. So you want to come once you actually have some products. I think the second thing, it's very important to be on the ground. I used to have this saying that says, the fastest way to get destroyed in India is to, is not to be here. So I'm sure it's the same in Israel, right? Like you want to do business in Israel. If you're like not there, you probably lose your shirt and your pants and your house and, all your belongings and your car. I mean, you have to be in the market. It's a very, very complex market. So I think you have to be here. So even before you partner with somebody, I think making sure that you understand the on-the-ground realities, you understand the real landscape, and so on and so forth. Now, the good thing is we have a lot of Israelis, it seems, because I live in Delhi and, there's an Israeli consulate here and a lot of Israeli businesses. So I think there's a fair number of Israeli talent who understand India and how to do business in India. Thank you so much, Rajan, for joining us today and sharing your precious insight. And I hope, somehow to collaborate with you in the future. Thank you, Rajan. Sounds good. Thanks very much, Avi, for having me. And wish all of you all the very best. And if you're ever in Delhi, do look me up. Yeah. We'd love to see how we can support Israeli entrepreneurs who are trying to expand into India. It's our pleasure to have you. Thank you, Rajan. Bye-bye. Bye-bye. אוקיי, אנחנו חוזרים לעברית ונחזור לחלק השלישי, שזה למעשה לדבר על המתכונת החדשה של קרן הודו. שקף אחד כהיסטוריה של החמש שנים האחרונות, למעשה החל מ-2018 ועד סוף שנה שעברה, 2022, זו הייתה לדעתי המסגרת הראשונה האפקטיבית בשיתוף פעולה הטכנולוגי בין ישראל להודו במסגרת נקרא לזה הממשלתית. זה שיתוף פעולה של רשות החדשנות יחד עם משרד המדע והטכנולוגיה ההודי, יחד עם סוכנות שנקראת גיטה. אגב, זה משתנה בפאזה הבאה. הקרן בחמש שנים הראשונות התמקדה בעיקר בפיתוח, כלומר בשלבים של R&D, או יותר נכון בשלבים של development. זו קרן של 40 מיליון דולר לחמש שנים, שמצינו מתוכם 75%, 30 מיליון דולר הקרן התחייבה לתת כמענקים. במסגרת של 10 קולות קוראים, קיבלנו כמעט 70 בקשות, מתוכם אישרנו באמצעות בורד משותף 25 פרויקטים. אתם יכולים לעשות את החישוב הממוצע ולראות שכל פרויקט קיבל למעלה ממיליון דולר. ב-2023 אנחנו עוברים לפאזה 2 של הקרן, שכמה שינויים, הייתי אומר אפילו מהותיים, קורים בפאזה הזו. ראשית, השותף המפעיל התחלף, צורך שההודים מצאו לנכון לבצע, והפרטנר השוטף שלנו נקרא TDB, זה איזשהו יחידת ביצוע של ה-DST, של משרד המדע והטכנולוגיה. הרחבנו את כמות המסלולים, תכף תראו אותם במפורט, שמתחלקים למופ ולפיילוטים, נדבר על זה תכף.
הסכום בקרן יהיה דומה או זהה למה שהיה בחמש שנים הראשונות, כלומר גם 40 מיליון דולר לחמש שנים, נגדיל את מספר הקולות קוראים מ-10 ל-15 במתכונת קצת שונה, שגם את זה אני אסביר. יש תנאים משופרים עבור סטארט-אפים בתחילת דרכם, תחילת דרכם זה עד חמש שנים, גם את זה תראו בצורה יותר מפורטת, ואנחנו רוצים להסתכל בדגש על התחום הרחב הזה שנקרא הקלינטק, שמכיל בתוכו הרבה תתי תחומים, כמו שדרור הזכיר בנאום פתיחה שלו. עכשיו, יש, אם בקרן הקודמת היה מסלול אחד, בעיקר שקראנו לו מופ, אז למעשה הרחבנו את שלבי המופ, החל ממסלול שהוא למעשה feasibility study, או שיתוף פעולה במחקר יישומי, ממש בשלבים הראשונים, לאחר מכן שלב של פיתוח, ולאחר מכן פיילוטים. כל אחד מהמסלולים האלה, תכף נראה פירוט מה זה אומר, מה המאפיינים של כל מסלול, והוספנו מסלול אחד אסטרטגי, שלמעשה כורך את כל השלבים ביחד, לפרויקטים שמבוססים על מיני קונסורסיום, שמטרתו למעשה לפתח טכנולוגיות פורצות דרך, עם השפעה באותו תחום שבו הם פועלים. יש עוד הבדל מהותי, שלושת המסלולים הראשונים או הימניים, הם מסלולים שהם bottom up, כלומר פתוחים לכל תחום ולכל טכנולוגיה, כאשר האסטרטגי הוא היחיד שהוא top down, כלומר הבורד של הקרן קובע את התחום, וזה יכול להיות תחום מאוד רחב, ככה שהרבה מאוד טכנולוגיות יכולות להיכנס, ואז ההצעות מגיעות על בסיס התחום הזה שנקבע. נזכור עכשיו, פחות או יותר, בכל מסלול את כל מה שמאפיין אותו. אז המסלול הראשון שזה בדיקת התכנות, כמו שאמרתי, זה שטאפ לשלבים של מחקר יישומי, זה מתרכז בעיקר ב-TRL'ים מוקדמים, 3 ו-4, אנחנו לא מתעסקים עם מחקר בסיסי, תקופת הביצוע של השטאפ הזה כדי לבדוק התכנות זה עד 9 חודשים, ואפשר לקבל עד 50% מהתקציב המשותף, בתקרה של עד 100,000 דולר, לסטארט-אפים צעירים, זאת אומרת שקיימים עד 5 שנים, הם יכולים לקבל גם 70% לצורך העניין, אז כאן התקרה היא גבוהה יותר. אין כאן קבלה של הוצאות מסחור ושיווק כמו במסלולים הגדולים יותר, לא צריך לשלם כאן תמלוגים, אלא זה ניתן כמענק, פתוח לכל הסקטורים האזרחיים, יש שיתוף שצריך כל אחד, כל צד להביא בנושא הקניין הרוחני, ואפשר להגיש במסגרת 2 קולות קוראים, שיפתחו בכל שנה. המסלול הבא זה לפי השלבים הכרונולוגיים, זה מסלול המו"פ, TRL עם 5 ו-6, תקופת ביצוע של פרויקט עד 2 שנים, 24 חודש, וכאן, גם כאן 50% מהתקציב המשותף, אבל בתקרה הרבה הרבה יותר גבוהה, גם ממה שהיה, של 2.5 מיליון דולר פר פרויקט, גם כאן לצעירים עד 70%, כאן יש גם הוצאות מסחור ושיווק כחלק מה-2.5 מיליון של 30,000 דולר. התמלוגים זה בהתאם לנוהלי הרשות, לא ניכנס לזה כי זה קצת יותר מדי לפרטים עם הרבה ניואנסים, אבל ברגע שאתם מסיימים לפתח ויש לכם הכנסות מהפרויקט, אז צריך לשלם תמלוגים. זה פתוח לכל הסקטורים האזרחיים, יש שיתוף ביוזמות מהסוג הזה, בשיתוף פעולה מהסוג הזה, יש שיתוף בקניין רוחני, וגם כאן יש 2 קולות קוראים, במסגרת 2 קולות קוראים בשנה, אפשר להגיש הגשות למסלול המו"פ. המסלול הבא, בשרשרת הערך, זה מסלול פיילוטי. כאן אנחנו מדברים על שלבים שלאחר הפיתוח, ולמעשה לפני הדגמה והטמעה, ואינטגרציה והטמעה של מוצר. כאן זה פרויקט בתקופה של עד שנה, 50% מתקציב משותף, שוב 70% לסטארט-אפים צעירים, בתקרת מענק של עד 1 מיליון דולר, גם כאן יש הצעות מסחור ושיווק של 30,000 דולר, תמלוגים שוב בהתאם לנוהלי הרשות, פתוח לכל הסקטורים, נקודה חשובה, כאן אין שיתוף בקניין רוחני, הנחת העבודה היא שאתה עושה פיילוט כאשר למעשה שלבי הפיתוח פחות או יותר הסתיימו, ואתה רוצה ללכת ולהדגים ולנסות לעשות
אינטגרציה, התאמות והטמעה של של המוצר שלך, של הטכנולוגיה שלך אצל השותף. זה יכול להיות הדדי או חברה הודית בארץ, וכמובן הפוך. גם כאן זה במסגרת שני הקולות הקוראים שיפתחו בשנה. המסלול האחרון, ואולי הכבד ביותר, אנחנו קוראים לו מסלול אסטרטגי, זה אותו מסלול שהוא טופ דאון. זה מסלול שלמעשה תומך בפיתוח כמעט אפשר להגיד מתחילת הדרך. המטרה היא לנסות לקחת IP טרי במרכאות או חדש, ולנסות לפתח אותו כל הדרך עד לכדי מוצר. זאת אומרת, משהו שבאמת ישפיע ויהיה פורץ דרך באותו תחום שזה מפותח. כאן התקופה היא כבר 3 שנים, מקבלים 66% מהתקציב המשותף בתקרה של 5 מיליון. זאת אומרת, לצורך העניין, פרויקט של 8 מיליון דולר יכול לקבל 5 מיליון כמענק, כי זה 66% פחות או יותר מהתקציב של הפרויקט. גם כאן יש הצעות מסחור ושיווק, גם כאן בהתאם לא נעלה רשות בנושא של תמלוגים. ב-2023 אנחנו מתכננים, עדיין אין לנו תאריך שהסקטור יהיה אקלים, ואם וכאשר זה ייפתח, אז כמובן נפרסם את זה וכולי. יש שיתוף בקניין רוחני, כי מתבצעים פה שיתוף בקניין רוחני בשלבי מו"פ, גם במחקר היישומי וגם בפיתוח. הוא ילווה כזה קול קורא שאנחנו רוצים למעשה להפגיש את האקוסיסטמים, ילווה באירוע השקה פיזי, או בארץ או בהודו. אם זה יושק השנה, אז זה יהיה בישראל. זה קול קורא אחד בשנה, זאת אומרת, בכל שנה יהיה קול קורא אחד בתחום מסוים, ונרצה לתמוך בפרויקט אחד, 2 או 3 טובים, שנחשוב שהם יכולים באמת לעשות, לייצר אימפקט באותו תחום. לא מצוין כאן, אבל זה מצוין בשקף הקודם. הגשה לפרויקט כזה מחייבת למעשה 4 שותפים לפחות, 2 מכל מדינה ועד 3 שותפים, כאשר מכל צד יש לפחות חברה וחוקר או מוסד מחקרי כזה או אחר. תנאי הגשה, חברה ישראלית צריכה להיות כמובן חברה רשומה בישראל, כנ"ל בהודו עם כוכבית, החברה צריכה להיות רשומה בהודו, אבל היא גם חייבת להיות בבעלות הודית של לפחות 51%. מוסדות מחקר וגופים אקדמיים מוזמנים להשתתף כקבלני משתה, ויכולים לקבל מהתמיכה עד 30% מהתקציב שאושר להם. במסלול האסטרטגי, כמו שאמרתי, יש חובה של השתתפות מוסדות מחקר ואקדמיה, לפחות 2+2, זאת אומרת שני גופים, תעשייה ואקדמיה מצד אחד, ככה מכל צד, ועד 3+3. נדרש הסכם זכויות על קניין רוחני, בפרויקט פיילוט אין שיתוף ב-IP, אלה תנאי הגשה. מתקדם, קריטריונים להערכת בקשה. אני חושב שחלק מהדברים הם טריוויאליים, אבל הם נורא חשובים. כמובן, הפרמטר הראשון שצריך לשים אליו לב שאתם מחדשים. אם אין חדשנות טכנולוגית, מן הסתם, זה לא משנה באיזה מסלול, אז הסיכוי של הגשה כזאת הוא קטן. צריך שלכל יוזמה יהיה פוטנציאל שוק, צריך שלחברות שמגישות יש יכולת לממש פרויקטים מהסוג הזה, פחות חברות של one man show, אלא חברות שיש להן capacity ויכולות לתמוך בפרויקט הזה ולפתח אותו. בשטאפ בינלאומי אנחנו מסתכלים גם על סינרגיה בין השותפים, על האיכות של השטאפ, מה כל אחד תורם, מתוך כוונה שהתרומה תהיה כמה שיותר מאוזנת, ולא של מפתח ומשווק, אלא שני מפתחים עם פוטנציאל לקדם את זה עסקית ביחד, לתת יתרונות לכלכלות ישראל והודו, לראות שהדבר הזה מגדיל מחירות, קולט אנשים וכולי, שיש לחברות יכולת לתקצב, כי הקרן לא תומכת ב-100%, ולכן נדרש מאצ'ינג של המגישות לבצע את הפרויקט, אז גם זה נבדק. ודבר אחרון שאולי נראה הכי פחות חשוב, אבל הוא מאוד חשוב, כי זה פקטור רציני בבדיקה של בקשה, זה איכות הבקשה. ככל, ואני יודע שמדובר בהרבה מאוד תפסים ומידע ושדות וכולי, אבל ככל שאיכות הבקשה טובה יותר, קרי השדות מלאים בצורה ברורה ובצורה מטויבת, עם נתונים שמתאימים למה שמבוקש, ככה הבקשה יותר נהירה וברורה, אפשר לבדוק אותה יותר טוב, ומן הסתם זה מעלה את הסיכוי שלה לקבל חוות דעת חיובית יותר.
איפה אנחנו היום? אנחנו היום נמצאים למעשה, הייתי אומר, באמצע של קול קורא פתוח, כזה שמכיל את כל שלושת המסלולים שדיברתי עליהם. כמו שאתם רואים, פתחנו את הקול הקורא הזה במרץ, בסוף מרץ, הוא עומד להיסגר בעשירי לאוגוסט, זאת אומרת, יש לנו לפחות חודשיים, כמעט חודשיים וחצי, שאפשר עדיין להגיש, ומה שאנחנו עושים עכשיו, הוובינר הזה, זה אחד מהאמצעים להביא ולחשוף את זה, להביא את זה לידיעתכם, וכדי שתמנפו את ההזדמנות הזאת להגיש בקול קורא הנוכחי. החל מהעשירי לשמיני ועד נובמבר, במשך כשלושה חודשים, מתבצעת הערכה של הבקשות, זאת אומרת, עד איפשהו בנובמבר, ולאחר מכן למעשה תהיה ישיבת בורד, שבה יוחלטו, התקבלו החלטות לגבי אישור של פרויקטים שהוגשו. לאחר מכן אנחנו מצפים שתוך שלושה חודשים יגיעו כל המסמכים הנדרשים כדי לקבל את המקדמה למענק, ולאחר מכן ליווי בהתאם למסלול הפרויקט, אם זה מה שנקרא feasibility study, בבחינת התכנות, אז זה תשעה חודשים, אם זה פיילוט, זה 12 חודש, ואם זה פיתוח, אז זה 24 חודש. הדבר האחרון, השקף האחרון, שכדאי מאוד להכיר את מה שעומד מאחרי השקף הזה, יש לקרן אתר יהודי, אפילו נכתב, הוקם על ידי הצד ההודי, יש בו את כל האינפורמציה שאמרתי, כמובן באופן הרבה יותר מפורט, וחלקו כמובן בשפה אפילו משפטית, אבל יש שם גם מערכת שלדעתי כדאי שתכירו אותה, זו מערכת חדשה של matchmaking בין חברות ישראליות להודיות, כל חברה ישראלית או הודית יכולה להיכנס באמצעות password, בהתחלה היא עושה sign in או נרשמת registration, ואחרי זה נכנסת למערכת, יכולה למלות פרטים על החברה עצמה ומה היא מחפשת, ובאופן דומה חברות מהצד השני עושות תהליך כזה, ובתקווה שהמערכת הזאת מאפשרת לחברות לשתף פעולה באופן פוטנציאלי על בסיס הדאטאבייס שמצטבר שם. אז אני מציע או חושב שכדאי א', שתכירו את המערכת הזו, מעבר למידע הכללי על כל מסלול וכולי ולוחות זמנים, יש גם את הכלי הזה שיכול לעזור. אגב, כשאתם נמצאים בתוך המערכת, יש שם לינק שמוביל אתכם לטופס של בקשת שותף. נניח שנכנסתם, נרשמתם, מילאתם את הפרופיל של החברה וכולי, ואתם מעוניינים בשותף עם פרופיל מסוים מהצד ההודי, ואתם לא מוצאים אותו בדאטאבייס או רוצים עוד, אז אתם יכולים שם ללחוץ על לינק של Partner Search Form, משהו מאוד פשוט ומובנה, אנחנו מקבלים את הבקשה ועושים סקאוטינג בצד ההודי באמצעות השותפים, כדי לנסות להביא לכם מועמדים לשיתוף פעולה. אני אסיים כאן ואעביר את זכות הדיבור למירית לארי, שהיא אלופה, והיא תעביר לכם טיפים של אלופים לגבי הגשה של בקשות והגלגול שלהם בתוך הרשות. בבקשה, מירית. תודה, אבי. רואים את המצגת? רגע. רואים את המצגת, כן? כן. יופי. אז נתחיל. אז אני מירית, רפרנטית של החטיבה הבינלאומית במחלקת קליטה. אני אעביר לכם הדרכה ממש קצרה על אופן הגשת בקשה, כולל הטפסים שצריך להגיש, הנהלים שצריך לקרוא, כמה דגישים טכניים. אז קודם כל, הדבר הכי חשוב זה הדדליין. הדדליין זה 10 באוגוסט, ב-12 בצהריים. תיקחו בחשבון שאם אתם מגשים ב-12 ודקה, אנחנו לא נוכל לקלוט את הבקשה. זה עניין משפטי ואין שום נסיבות מקלות, אז מאוד מאוד ממליצים להגיש לפחות כמה ימים לפני, ובטח לא לחכות ליום האחרון. חבל לפספס בגלל כזה דבר, אז תשימו לב לזה. לפני שאתם מכינים את הבקשה, מומלץ מאוד לקרוא את הקול הקורא, את דף המסלול באתר הרשות, את הוראת מסלול הטבה מספר 1, נהלי הרשות והנחיות קרן הודו ישראל. אתם תקבלו את המצגת הזאת, זה יהיה לכם לינק, את הגישה לכל הלינקים האלה. ואלה נהלי הרשות הרלוונטיים, זה אולי נראה קצת מפחיד, אבל הנהלים הם לא כאלה ארוכים, וגם כרגע הדגש הוא על נוהל 201, שמסדיר את אופן הגשת הבקשה, ונוהל 202, שמסדיר את עניין הגשת דוחות ביצוע והכרה בהוצאות, אז חשוב מאוד להכיר, גם כשממלאים את אקסל התקציב.
אז הגשת הבקשה לרשות מתבצעת באמצעות מערכת מקוונת יהודית שאלה אתם נרשמים מראש, וכחלק מהגשת הבקשה אתם מגישים את הטפסים הבאים. יש את טופס הבקשה, טופס וורד, שהוא חובה, ואתם בוחרים בטופס הרלוונטי לפרויקט שלכם. אז אם זה מוק, אז טופס בקשה לשתף במוק, אם זה פיילוט, אז טופס בקשה לשתף בתוכנית פיילוט, ואחרון, טופס בקשה לבחינת התכנות ופיזיביליטי. כל זה מופיע בדף המסלול באתר. תקציב הבקשה זה גם מסמך חובה. תעודת התאגדות זה רק אם מדובר בהגשה ראשונה שלכם לרשות, אז יש צורך בתעודת התאגדות. טופס ריכוז משאבים זה אם יש לכם חברה שיש לה בקשה נוספת מול הרשות או עוד בקשות עם חפיפה בתקופת הביצוע, אז נדרש להגיש טופס ריכוז משאבים. ואחרון זה מסמך הסכם כוונות חתום עם החברה השותפה, עם החברה ההודית, זה חובה. כמה דגשים טכניים, אז קודם כל יש לוודא שאתם עומדים בתנאי הסף למסלול, תנאי הסף מופיעים בהוראת המסלול, וגם תשימו לב שכל הנתונים זהים בין כל הטפסים השונים של הבקשות, של הבקשה. אז בין אקסל התקציב לטופס הוורד, לטופס המקוון, כל הנתונים חייבים להיות זהים. אם זה הסכום של התקציב המבוקש, אם זה תאריכי תקופת הביצוע, הכל חייב להיות זה. כמה דגשים למערכת המקוונת, קודם כל יש לוודא שיש לכם יוזר פעיל במערכת המקוונת של רשות החדשנות. בתחילת התהליך אתם בוחרים את מסלול קרן ישראל הודו כמו שמופיע פה. בעת מילוי הבקשה אתם מבינים נתונים בנוגע לחברה, פרטים כלליים, אנשי צוות וכולי, ובסוף התהליך אתם נדרשים להעלות את הקבצים שפירטנו מקודם ולמלא חלק של הצהרות. אז המשמעות היא שזה באמת לוקח יותר מכמה דקות, אז שוב מומלץ כמה ימים לפני, כבר להכין הכל, להגיש במערכת. דגשים לתקופת הביצוע והתקציב המבוקשים, אז רק להעביר כמה מונחים. תקופת הביצוע זה בעצם מסגרת הזמן שבה מתבצעת הפעילות המאושרת, ובמסגרת הזו הרשות מכירה בהוצאות עבור התוכנית המאושרת. במקרה הזה, תקופת הביצוע יכולה להתחיל לכל המוקדם מחודש קיום הבורד, שזה נובמבר 23, ולכלול פרק זמן בהתאם לפרויקט הספציפי שלכם. אז אם זה פיזביליטי, אז עד 9 חודשים, אם זה פיילוט, עד 12 חודשים, ואם זה מופ, עד 24 חודשים. ותקפידו על זה, כי אם תהיה חריגה בתקופת הביצוע, או שזה לא יהיה אחיד בין המסמכים השונים, הבקשה תידחה לתיקונים. זו נקודה חשובה. עכשיו, מה זה תקציב המבוקש? התקציב המבוקש זה בעצם סך התקציב המתוכנן, הוא כולל את המענק של הרשות וגם את המאצ'ינג, את המימון המשלים. המימון המשלים זה בעצם מימון לתוכנית המאושרת שניתן על ידי מגיש הבקשה או גורם אחר, גורם מממן אחר שהוא לא גורם ממשלתי או רשות החדשנות. והוא משלים את המענק להיקף של 100%, ותשימו לב שבעת הגשת הבקשה החברה צריכה להיות בעלת יכולת להראות תוכנית למימון משלים, כבר בשלב של ההגשה. כמה נקודות קטנות לגבי אקסל התקציב. קודם כל, חשוב מאוד לקרוא את הגיליון של הנחיות למילוי לפני שאתם ממלאים, זה יעזור מאוד וינחה אתכם כדי שלא יהיו שיבושים בטופס. בגיליון הראשי אתם בוחרים או במסלול שטף בינלאומי מופ, או שטף בינלאומי פיילוטים. אם זה פיזיביליטי, אתם בוחרים שטף בינלאומי מופ, וזה בעצם פותח את הגיליונות הרלוונטיים עבורכם. אז מה קורה? אחרי שאתם מגישים את הבקשה, זה מגיע אלינו למחלקת קליטה, ואנחנו הרפרנטיות מבצעות בדיקה ראשונית. אם הבקשה לא תקינה ונדרשות השלמות, אז אתם תקבלו מייל מפורט עם התיקונים הנדרשים, ודדליין לשליחת הבקשה המתוקנת. אם הבקשה תמצא תקינה בהתחלה או אחרי שתגישו אותה מחדש, אז הבקשה תיקלט, ואתם תקבלו מייל אישור קליטה עם הנחיות, עם מסמך הנחיות לקראת הפגישה עם הבודק המקצועי. השלב של הבדיקה בעצם כולל בדיקה טכנולוגית על ידי הבודק המקצועי ובדיקה פיננסית על ידי רואה חשבון במידת הצורך, זה לא תמיד נדרש. וזהו, אז בגדול כמו שאמרנו, אתם מגישים את הבקשה, זה עובר לשלב של הבדיקה, אחרי זה עולה לבורד, בבורד דנים בפרויקט ומחליטים האם לאשר, ואם כן לאשר אז באיזה תקציב ומה אחוז המענק. וחברה שתקבל אישור, תקבל הנחיות לגבי ההמשך וכל השלבים הבאים, שזה הפעלת התיק, קבלת מקדמה, דיווחי ביניים וכולי. ושוב תזכורת, זה ממש קריטי, הדדליין זה 10 באוגוסט ב-12 בצהריים, אל תחכו ליום האחרון, כי באמת לא מקבלים שום בקשה שמתקבלת אחרי זה. אם יש לכם שאלות בנושא נעלי המסלול ואופן הגשת הבקשה, אתם מוזמנים לפנות למחלקת קליטה. התייעצות כללית אפשר לפנות לשרה רוזנברג, מנהלת הקרן. אם נדרש סיוע טכני במערכת המקוונת, אתם מוזמנים לפנות למערך הלקוחות, לפרטי הקשר האלה.
ואני חושבת שזהו, מהצד שלנו הטיפולי, אז שיהיה בהצלחה לכולם. ונראה לי שממשיכים השלב של השאלות, נכון אבי? נכון מירי, תודה רבה. אנחנו למעשה עוברים לחלק האחרון, ולא פחות מעניין, שזה שלב של שאלות ותשובות, אז אנחנו פשוט נפתח את השאלות שקיבלנו, שאני מניח שחלק מהם בטח קיבלו תשובות במהלך המצגת עצמה. אז בואו נקרא, ננסה להבין את השאלות ונראה מי יכול לענות הכי טוב. אני רואה כאן שאלה ראשונה, בארצות הברית עושה מחקר AI באיפול ביולוגי לסרטן כבד, מבצעת את המחקר האם מתאים למענק הקרן? התשובה היא, אם יש לך שותף הודי וחלק מהפעילות של הפיתוח שלך נעשה כאן או במקום אחר, אבל צריך שותף הודי והוא תורם לפרויקט, אז התשובה היא כן. ואם אין שותף הודי או אין לשותף ההודי מה להביא או מה להציע לפרויקט, אז זה לא. אז אני אחדד. הקרן תומכת בשיתופי פעולה בין חברות ישראליות להודו במסלולים שדיברנו עליהם. אז חובה להביא, נקרא לזה פרטנרשיפ, בין שתי חברות, כאשר גופי מחקר יכולים להיות סאב קונטרקטורים, כמו שתיארתי במסלול, ומתואר גם באתר וגם במצגת שלדעתי אפשר יהיה לשתף אותה. אני מקווה שעניתי, ואם לא, אז אפשר לשלוח שאלת המשך. מוטי, hi, I'm interested in understanding what kind of funding and how to get them. Could be given for a joint project of an Israeli fabless company and the Indian design services company. התשובה צריכה להיות מאוד תלויה בפרויקט ומה כל אחד תורם. בעיקרון, או שעושים מו"פ משותף, או שעושים, אני מדבר עכשיו לא על המסלול האסטרטגי, המסלול האסטרטגי הוא מסלול שהוא בוודאות לוקח משהו יחסית מתחילת הדרך, ומוביל אותו עד לכדי מוצר, זה 3 שנים והרבה כסף וכולי. לפרויקט במרכאות, במסגרת קטן יותר, במסגרת המסלולים שדיברנו, אז זה מאוד תלוי מה הפרויקט. אם זה פרויקט של גוף שנותן שירות לגוף אחר, אז התשובה היא כנראה שלא. ואם כל גוף, כל חברה מביאה איזשהו background IP וביחד הם מפתחות IP חדש, או חברה יש לה כבר טכנולוגיה או IP והיא רוצה להדגים אותו, להטמיע אותו, אז כן. השאלה הזאת היא קצת וייג, צריך לשוחח עליה באופליין בצורה יותר פרטנית. אבי שואל, זה יוצא קצת בג'יבריש, אנחנו בתחום הפמדק, מה תמיל השליטה מבחינת הודו ישראל, כדי לעמוד בדרישות הקרן, והאם יש מגבלה או המלצה בעניין. אם מדובר על מה צריכה להיות התרומה או החלק של כל חברה בשטאפ, אז כמובן שאנחנו שואפים לאיזון מקסימלי, אבל גם אם צד אחד תורם יותר, הייתי ברמה האיכותית, הייתי מגדיר ששטאפ שהוא מתפרס עד 70-30, לצד אחד, זה עוד איך שהוא קביל, אבל מעבר לזה זה כבר לא שטאפ טכנולוגי, אלא יותר יחסים מסוג אחר, אז אם לזה התכוונת, אז אני מקווה שעניתי. At what stages can the connection between the companies be made in any stage? Can be, זה יכול להיות בהתחלה, זה יכול להיות באמצע, ויכול להיות כמו בדיוק בהתאם לפיתוח או לתהליך הכרונולוגי של פיתוח טכנולוגיה או מוצר או שירות, זה יכול להיות בשלבים המוקדמים, זה יכול להיות בשלב הפיתוח, וזה יכול להיות בשלב שאתה רוצה להדגים ולהתקדם לשיתוף פעולה עסקי, אז זה שלב הפיילוטים. מעיין, האם גם מרכזי הזמות יכולים לגשת לגרנטים כאלה, בעיקר להכשיר... התשובה בגדול היא לא, זה מיועד לחברות מסחריות, מרכזי הזמות, זה לא בדיוק הקהל של הקרן, אבל שוב, אני מניח שאפשר לדבר על זה באופליין ולראות על מה מדובר, יכול להיות ש,
אם יש דברים קונקרטיים או ספציפיים, והם יכולים להיות לעטף ביוזמה של פיתוח משותף באמצעות חברה כזאת או אחרת, אז קיצור, צריך לדון בזה באופליין. האם כחלק ממסלול הפיילוטים יינתן מענק על פיתוח קווי הייצור בהודו של מוצרים טכנולוגיים ישראליים? קודם כל, אם פסי הייצור בהודו, אז מן הסתם זה אמור להיות חלק מההגשה של החברה ההודית, אני מניח. באופן עקרוני, זה לא פסול, אפשר להגיש, ותלוי מה זה קו הייצור וכמה מתוחכם ומפותח הוא וכמה חדשנות יש בו, והאם הוא מייצור מתקדם 4.0 ואיזה סנסורים יש בו וכו' וכו' וכו'. אז התשובה באופן עקרוני, זה אפשרי, אבל זה כמובן מותנה באיזה פס ייצור מדובר, ומי עושה מה, ושל מי הבעלות על הפס הזה אחרי זה, ועוד כהנה וכהנה שאלות, אבל כתשובה קטגורית, זה אפשרי. אולי פספסתי, המענק המדובר, כללית בכל מסלול, הוא לסך הכל הפרויקט המשותף, או עבור הצד הישראלי בלבד. הסכומים שתיארתי הם לפרויקט, זאת אומרת, אם נניח בפרויקט פיילוט מדובר על $1,000,000, אז זה $1,000,000 לפרויקט. ואז הוא מתפצל בהתאם לתרומה של כל צד. כנ"ל אם זה פרויקט פיתוח או R&D של $2.5 מיליון, הקרן תעניק עד $2.5 מיליון לפרויקט, כאשר יש חלוקה פנימית בהתאם לתשומות של כל, ולהוצאות פיתוח של כל צד. וכנ"ל גם כמובן באסטרטגי. רמת החדשנות היא חדשנות, כאן יש שאלה מה רמת החדשנות, כמה שיותר גבוהה וכמה שיותר טכנולוגית. בסופו של דבר אנחנו לא רוצים לתמוך בפרויקטים של מוצרים שכבר קיימים בשוק, או שאתה תיאורטית אפשר גם לשפר פונקציונליות או לעשות את הפונקציונליות יותר זולה או יותר אפקטיבית או יותר או ייצור יותר המוני, אבל מה שאנחנו מחפשים, בטח נניח במסלול האסטרטגי ובמסלול המו"פ, זה כמה שיותר חדשנות טכנולוגית. לשם אנחנו מכוונים, ורוצים שהמענקים האלה, הכסף הזה, ילך באמת למאמצים עם סיכון, שיש בצידם גם רווח גדול במידה והם מצליחים. We are an Israeli startup with an Indian subsidiary. Will we have an issue to qualify? כן, יש בעיה עם זה. אנחנו לא תומכים במרכאות בגילוי הראיות, זאת אומרת, לא תומכים בחברה ובחברת בת שלה. יש עומדן מסוים, אבל הייתי נמנע מזה לגמרי. הרעיון הוא לתמוך בחברה ישראלית ובחברה הודית, ולא בחברה הודית או ישראלית שיש לה חברת בת פה, כי אז למעשה אתה נותן כסף לאותה חברה. האם יש חשיבות לגבי תוכנה למול חומרה? לא. יכול להיות פרויקט תוכנה, יכול להיות פרויקט חומרה, יכול להיות פרויקט קושחה. מה שחשוב זה רמת החדשנות וכל הקריטריונים שציינתי במצגת. האם בהחלט ניתן להתבסס על טכנולוגיה קיימת כבסיס ולקחת אותה לכיוונים חדשים ומעניינים ומועילים? שוב, תשאלו את עצמכם, האם יש שם חדשנות טכנולוגית? גם אם זה על בסיס טכנולוגיה קיימת, שאפשר לשדרג אותה עם טכנולוגיה חדשנית ולקחת את זה למקום אחר, אז התשובה היא כן. What about the situation if we have a pilot with a leading Indian industrial player? אדרבה ואדרבה, להפך. זה אחד המטרות. המטרות כאן זה, בהקשר הזה, זה לעזור לחברות ישראליות לחדור לשוק ההודי, ובאמצעות חברות מובילות הודיות, זה אחד האמצעים החשובים והאפקטיביים יותר, אז בוודאי שאם יש לך פרטנר מאחת מהקונגלומורטים ההודיים, והצלחת לייצר איתם עניין לשיתוף פעולה, אז אתם מוזמנים להגיש לקרן, בעיקר זה, אני מניח שזה יהיה, כן, כמו שכתוב כאן, זה בעיקר יהיה לפיילוטים, ואנחנו נשמח לתמוך בפרויקטים כאלה שיעזרו לחברה הישראלית לצמוח. For pilot project, are you more lenient on contribution of each side, or can elaborate more on good pilot examples? טוב, אין כאן איזושהי תשובה שמכילה את הכל. אם לחברה יש מוצר שהיא פיתחה חדשני, מוצר חדשני שהיא פיתחה
לאחרונה, לא עכשיו לקחת מוצר שהיא פיתחה לפני 10 שנים והוא כבר נמכר בעולם והמוצר הזה חדר לשווקים וכולי, אלא מוצר שאתם רוצים לפרוץ איתו לשוק, פיתחתם אותו או גדלתם איתו ואתם רוצים לפרוץ איתו לשוק חדש, ועוד הוא בהחלט כתובת כמעט לכל מוצר. זה יכול להיות בכל תחום, זה יכול להיות בטכנולוגיות עם נקרא לזה יותר פשוטות, נגיד בעולמות יותר פשוטים, וגם בדיפ-טק. חשוב שהמטרה בכל המסגרת עבודה הזו של פיילוטים, זה למעשה להוות קרש קפיצה לפני השותפות העסקית. אז כל מוצר חדשני, שאפשר דרך המסלול הזה לקדם אותו כדי לעזור לחברה לפרוץ קדימה ולהגדיל מחירות ולגדול וכולי וכולי, אז זה רלוונטי. יש עשרות דוגמאות, למשל טכנולוגיות של טיהור מים ובדיקה של מים, ועשינו את זה בדרום אמריקה וגם בהודו, ולמשל שאיבה של מים ללא מקורות חשמל קוויים, סלולר ועוד ועוד ועוד, אבל שוב, מוצרים חדשניים שבאמצעותם אפשר, ובאמצעות המסלול אפשר לפרוץ איתם לשווקים חדשים, לא כל שכן להודו. בכל הקורא לא מופיע הגדרת נושא השטאפ או התחום. כמו שאמרתי, בכל מסלול, למעשה בשלושת המסלולים, נקרא לזה היותר צרים, זה פתוח לכל הסקטורים האזרחיים, אנחנו לא תומכים בטכנולוגיות ביטחוניות, ובמסלול האסטרטגי אנחנו קובעים את התחום, הוא רחב, זה יכול להיות, אני אתן דוגמה, דיברנו בקול הקורא הקרוב שהוא התמקד בנושאי אקלים. עכשיו אקלים זה יכול להיות המון, המון תחומים, זה יכול להיות מים וזה יכול להיות אנרגיה וזה יכול להיות חקלאות וזה יכול להיות אוטומוטיב וזה יכול להיות עוד הרבה דברים, כאשר יש איזושהי הגדרה מאוד פשטנית שבאה ואומרת כל טכנולוגיה שמצליחה להפחית פליטה, זה יכול להיכלל תחת הדבר הזה, ככה או למשל לקחת תחום של בריאות, תחת בריאות יש אין סוף סגמנטים ואפשרויות, או סמארט מוביליטי, או תחומים שהם מגדירים למעשה קבוצה רחבה מאוד של סגמנטים, ובדרך כלל זה מה שיהיה בקולות מהסוג הזה. שאלה הבאה, יואל שואל, is it only for climate tech for coming submission? We are in medtech medical device. לא, הקול הקורא הנוכחי, אני חוזר, יש כרגע קול קורא באוויר שפתוח לכל סקטור, לכל אחד משלושת המסלולים, עד 10 לאוגוסט. זאת אומרת, זה יכול להיות גם שיתוף פעולה במחקר יישומי, גם בפיתוח או במחקר ופיתוח במו"פ, וגם בפיילוט של כל תחום. אם יש לך שותף ראוי, שביחד אתם מקדמים, לא משנה כרגע לאחד לאיזה מי מהמסלולים, אז אפשר להגיש גם במדטק ובמדיקל. קליימטק, זאת הכוונה לפתוח את המסלול האסטרטגי בתחום הזה, אני מקווה עד סוף השנה. יואב שואל, אני נציג של קבוצה הנדסה הודית בישראל, אשמח להבין איך ניתן להירשם כשותפי פיתוח פוטנציאליים. אז כמו שאמרתי מקודם, אם אתה חברת בת או נציג של חברה הודית, אז מן הסתם אתה לא יכול לעשות את זה עם החברה הודית, אבל אתה כן יכול למצוא פרטנרים ישראלים שיכולים לשתף פעולה עם החברה הודית. Can I get a grant from a business that will collaborate between India employees and Israeli businesses? לא. מה זה? האם ישנם שינויים משמעותיים בגלל החלפת הגוף ההודי במקום גיטה? למען האמת, אנחנו שואלים את אותה שאלה, זה חדש גם לנו, זאת לא החלטה שלנו להחליף את גיטה ב-TDB, אנחנו מאוד מקווים שזה יהיה לא פחות טוב, אין לי תשובה מבוססת לשאלה הזו, האם TDB יהיו טובים מגיטה, כמו גיטה, פחות טובים מגיטה, הזמן יגיד, ואני רוצה להישאר אופטימי. צבי שואל, seems like India has a huge issue in safe driving, lots of accident and fatalities. It does not look like automotive is a selected sector in the fund focus. Is that... לא, התשובה היא לא.
להפוך הוא, בשביל לעזור להם, אולי אני לא מכיר את הסטטיסטיקה במספרים של התאונות והסיפורים מהסוג הזה בהודו, אבל אם יש טכנולוגיות שעשויות לעזור להם, אז עד רבה ועד רבה. לא, אין מגבלה לסקטור הזה, זה פתוח לכל הסקטורים במסלולים הרלוונטיים. במסלול מו"פ, האם שינוי הפוקוס אומר שהסיכוי של חברת מדיקל דיווייס נמוך? לא כל כך הבנתי. שינוי פוקוס ממה למה? במסלול המו"פ אפשר להגיש, אני מניח שזה, זאת אומרת, זו חברה שמתעסקת במדיקל דיווייסס, אפשר להגיש לפרויקט של פיתוח מדיקל דיווייסס במסלול המו"פ, או במסלול הפיילוטים, אם כבר פיתחתם את המדיקל ואתם רוצים להטמיע אותו, ויש לכם שותף שמוכן לעשות whatever, טסט כזה או דמונסטרציה כזאת, או ניסוי שדה כזה או אחר, מוזמנים. מה ההגדרה של חדשנות טכנולוגית? טכנולוגיה חדשה שעד עכשיו בגדול לא קיימת, ובמה שאתה מפתח, למעשה אתה מביא טכנולוגיה חדשה לשוק, לעומת חדשנות פונקציונלית, שקיים משהו, אבל אתה יכול לעשות אותו יותר טוב, יותר יעיל, יותר זול, אז אתה עושה את אותה פונקציה, רק בצורה יותר טובה או יותר או משופרת. וחדשנות טכנולוגית זה שאתה למעשה מביא טכנולוגיה חדשה. אגב, לא כל חדשנות, לא משנה כרגע, כזאת או אחרת, היא המצאה של גלגל. חדשנות זה מושג רחב, וכשמשהו חדש, אז זה לא אומר שהחדש הזה זה משנה את העולם. זה מתחיל ממשהו חדש שעושה את החיים קצת יותר טובים או יעילים וכו', ונגמר בטכנולוגיות שהן חדשניות, אבל הן באמת משנות את העולם. במסלול האסטרטגי, לשם אנחנו היינו רוצים לכוון, לטכנולוגיות חדשניות שלא קיימות, ומפתחים אותם, ובגלל זה מדובר שם על קונסורסיום עם האקדמיה ועם חוקרים, כדי לקחת IP חדש, שאפשר לקחת אותו all the way למוצר מנצח, שיש לו השפעה באותו תחום. האם יש מסלול נוסף שיכולה להיות בו? בהחלט, בכל המסלולים יכולה להיות מעורבות אקדמיה, ובכולם זה, במסלול האסטרטגי זה חובה, במסלולים האחרים זאת אפשרות, במסלול נניח מו"פ או פיילוטים, האקדמיה שנניח הנביטה את הרעיון או הביאה את זה לחברה המסחרית, יכולה להיות קבלן משנה. לא ניכנס כרגע כי זה ויכוח או שיחה שלמה על העניין הזה, אבל התשובה היא כן, בכל המסלולים יכולה להיות מעורבות אקדמיה, צריך לדבר על כל מסלול ועל כל פרויקט באופן פרטני. במסלול התכנות, האם זכויות על המוצר יכולות להיות 90-10? אני בספק, זה קיצוני מדי, ולכן צריך לשאוף למשהו קצת יותר מאוזן. אמרתי שבאופן איכותי הייתי מרחיב את השוליים עד 70-30, עוד לדעתי אפשר לדון בזה. מעבר לזה, זה כבר נראה, אם זה כבר 90-10, אז שהחברה, לא יודע מי זה 90, נניח שזה ישראלית, שתעשה מאמץ, תעשה את הכל לבד. A question from a medical device field, can the pilot program be utilized for clinical studies in India with a local partner? תשובה באופן עקרוני, כן, שוב תלוי מה הפיילוט, מה האיכות שלו, מה זה יביא, מה הבנפיט או מה התשואה שהעסק הזה יביא. באופן עקרוני, התשובה היא כן. האם השותף ההודי, יש עוד הרבה שאלות, שרה? עוד כמה. האם השותף ההודי יכול להיות כזה שנותן שירותי תוכנה, בנוסף להיות שותף במיזם התחייבות למיזם? התשובה היא כן, אבל לשים לב שלא רק. אם הוא קבלן משנה שנותן שירותי, אפילו שירותי פיתוח או שירותי מו"פ, זה בדרך כלל לא מספיק טוב. אז להיות רגישים עם העניין הזה, זה כן יכול להיות, אם הוא יכול להיות גם שותף במיזם התחייבות למיזם. זאת אומרת שהוא תורם משהו למיזם, ולא קבלן משנה של החברה שיעשה לה פיתוחים כאלה, ואז להגיד, זה שוב, זה כאילו לתת, החברה הישראלית במקרה כזה יכולה להגיש למסלול של קרן המו"פ הרגיל של הרשות, ולהגיד שיש לה הוצאות לקבלן משנה שבמקרה נמצא בהודו, אין שום הבדל בין זה לבין זה. אז אם זה רק קבלן משנה שעושה לך שירותי פיתוח תוכנה בהודו ותו לא,
אז סביר להניח שזה לא המסלול, זה לא השטאפים שהקרן תתמוך בהם. איך נקבע את החלוקה על הבעלות, על המוצר החברה, מה שהחברות והצדדים מחליטים, אנחנו לא מתערבים בהיבט העסקי ובחלוקה, כמובן, ככל שהיא הגיונית, למשל, לא הגיוני שחברה הישראלית תפתח, וכל ה-IP שיש על הצד ההודי, אז, אז זה כמובן לא יתקבל על הדעת, שאנחנו נממן פיתוח של ה-IP, והוא לא יהיה שייך לחברה הישראלית, ולא יהיה לה, היא לא בעצמה תיסה רווחים מעניין הזה, ובטח אם לא היא, אז גם לא ישראל, לא המדינה. אז מקווה שהתשובה ברורה. באיזה מסלול מגישים בקשה להקמת פס ייצור בהודו, כולל תכנון מחדש של מערכת מסחרית? זה תלוי מה הפרויקט. אם הפרויקט הוא, זה נראה לי יותר, זה יכול להיות לדעתי או בפיילוט או במופ, לדעתי יותר בפיילוט, כי אני מניח שבמקרה הזה יש לך כבר מוצר ואתה רוצה לייצר אותו בהודו, אז ואתה רוצה לעשות את זה יותר טוב, יותר יעיל וכולי, חדש יותר, אז נראה לי שזה יותר בפיילוטים, אבל שוב, צריך לראות על מה מדובר. אם אתה מקים פס יצור, כי זה, לא יודע, חלק מהפיתוח הכולל, או שלב בפיתוח הכולל, זה משהו אחר. לי נראה על בסיס מה שכתוב בשאלה, שזה יותר לשלב הפיילוטים. האם זה מתאים לחברות בשלבי הסיד? שוב, התשובה תיאורטית כן, צריך לשים לב שאם אתה חברת סיד, אז כמו שאמרתי, יש כמה קריטריונים, צריך לראות שיש לכם תקציב לשים מאצ'ינג, צריך לראות שיש לכם יכולות לעשות את זה. אין כאן לא קטגורי, אבל יש כאן, הייתי אומר, זרקור על היכולות של החברה, על התקציב של החברה, על הפוטנציאל שלה לגדול, האם זה באמת, אולי זו הזדמנות נהדרת שהיא תעבור מחברת סיד לחברה שתצליח אחרי זה לגייס כסף בעצמה, אז התשובה היא בהחלט, התשובה היא ברמה עקרונית היא כן, אבל שוב זה תלוי יוזמה או תלוי פרויקט. אלון שואל, הסכומים שיוצרו לפרויקטים זה עבור הוצאות של צד אחד או שני הצדדים. אני חושב שעניתי על זה, הסכומים הם לפרויקט כפרויקט, זאת אומרת לשני הצדדים, וכל צד מקבל בהתאם לתשומות שלו. מה כתוב? האם הגיוני שה-IP יהיה משותף? אבל הרישיון למחירה יהיה רק של חברה ישראלית. באופן עקרוני, כן, אפשרי להגיע להסכם כזה. אנחנו שוב, אנחנו לא נכנסים למסע ומתן או לתנאים של ההסכם, אנחנו רק מקבלים אותו ורואים שאין שם שום דבר חריג, ואם הכל שם לגיטימי ונראה נורמלי, כמו שכל עסקה יש לה את הייחודיות שלה, אז גם לעסקה הזו יכול להיות הייחודיות שלו, אז אנחנו לא מתערבים בצד העסקי, כמו שאמרתי, רק רואים שאין אין, אין בזה שום דבר חריג. שאלה אחרונה, האם כחלק מהדרישות קיים צורך לשינוי מיקום גיאוגרפי כדי שתוצר העבודה יהיה פרודוקטיבי? האם כחלק, לא הבנתי, והאם התקיימו מפגשים או אירועים של מיטאפים בחברות וקרנות הודו בעתיד שהרשות תוביל? לגבי השאלה, האם התקיימו מפגשים או אירועים של מיטאפים, אני מאוד מקווה, כמו שאמרתי, שנשיק את הקול הקורא האסטרטגי, ואז יהיה מפגש רציני של האקוסיסטם בתחום האקלים בינינו לבין ההודים, וכמובן אנחנו נשאף שיהיו כמה שיותר משני הצדדים. לא חושב שהבנתי את החלק הראשון או השני של השאלה. האם התקציב כולל תשלום למעלה הפרויקט, מהנדסים וכו'? בוודאי, כן. אם זה חלק מהפרויקט, אם צריך את הכסף הזה למנהלי פרויקט או למפתחים, לכל מה שצריך כדי שהפרויקט יצליח, וכמובן, הדברים האלה, זה בדיוק חלק מהדברים שנבדקים על ידי הבודק, האם התשומות או ההוצאות שהחברה צריכה, ובגינם היא מבקשת את המענק, האם הם באמת נדרשים, ובעומדן שהם מבוקשים. אוקיי, ובוודאי שיכול להתקיים על אדמת ישראל. יוני, שלום יוני, האם הפיילוט יכול, כן, זה הדדי, זה יכול להתקיים או כאן או בהודו, אין שום בעיה. נשארו עוד? אוקיי, אני חושב שסיימנו, אני רוצה להודות לכל מי שהשתתף ונשאר עד הסוף כמובן,
וכמו שאתם רואים, וכמו שגם נאמר, יש לנו בארץ צוות ברשות שמטפל במסגרת עבודה הזו, אז אתם מוזמנים גם לשלוח שאלות, לא רק במסגרת הזו של הוובינר, אלא גם בשוטף, ואני מודה לכולכם, ומצפה ומקווה שתראו בזה הזדמנות עסקית, או הזדמנות סיוע עסקית טובה, ותשתמשו בזה. הרבה תודה, ונתראה בהמשך.